הרמוט. סשה! שוויון אחת! דקה 91! אחת אחת! למה חשוב הגול הזה בהפועל תל אביב? איפה יופי של פעולה של הרמוט? חשוב כדורומת מצוין פה. סשה, סיומת טובה מאוד. התוצאה הזאת היא תוצאה מצוינת להפועל תל אביב במאבק על המקום הרביעי. הבולגרים. הברזילאי בנגיחה לאחור, קובע 1-0 לאדומים.
רן בן קארוס. רואה שצריך לראות מה זה הזדמנות לראות בשער. כזה חופשי. הנה מסירה יפה שלו פנימה. דקדור בפנים. ואחת אחת. שתיים אחת. שתיים אחת. סשה כובש את שער הבכורה שלו. והשאר של סשה. אמרנו שהפועל תל אביב צריכה את ורמוט עם עוד כמה מהלכים כאלה, ושבא ורמוט מפתל את שלושת השומרים שיושבים עליו. הסתירה הקטנה שהיא חטפה בדקה הרביעית. המצוינת של הברזילאי של הפועל תל אביב. ותודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.